3, 2, תהיה על שיפט. 3, 2, 1. היי יוטיוב. היי יוטיוב. היום אנחנו כאן איתכם בברידג'. וכמו שאתם רואים פה מולי, זה חבר שלי. כן. למי שלא יודע, בברידג' זה משחק של קבוצות, קבוצה נגד קבוצה. יש את אריאל תסביר להם. יש את נקסוס כאילו. כן, נקסוס שלמטה. שזה בעצם מה שמשאיר את הקבוצה בחיים ונותן לה את החיים. אז לקבוצה, אנחנו צריכים כאילו לפלוש לקבוצות אחרות, כאילו לקבוצה האדומים, כי כרגע אנחנו כחולים, ופשוט להרוס להם את הנקסוס, ואם הורסים להם את הנקסוס הם מפסידים, ככה זה הולך. הנה, זה הנקסוס שלנו. אז אם הם שוברים עם מקוש פעם אחת, זה מוריד לנקסוס שלנו שזה פה חיים אחד כל פעם. אוקיי, ובחזרה לעניינים. טוב, בוא נתחיל. בינתיים כבר התחלתי ללכת לכיוון של הנקסוס שלהם. ולמי שלא יודע, יש אזור דיימונד באמצע שחוצבים וככה נהיים דיימונדרים. גיא, איפה אתה? אני באמצע איפה שיש את הדיימונד. איך אתה יכול לחצוב עם מקוש מעץ? לא, פשוט השתלטו להם, האלה שם, האדומים. אוקיי. טוב, אכלתי. נו, באמת, לא, זה חייב להיות שלי. לא, לא שלי. אוי, לא, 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 זה לא הולך, זה לא הולך. אבל איפה אתה בכלל? אני אני חוצב. איפה, בספארה? כן, זה תומר. אני מזמן שם. טוב, אז איפה אתה לעזל? באמצע. או. איפה שהאיירון. טוב, אנחנו צריכים רק מקושים איירון והלכת לחצוב שם דיימונד. את זה אני כבר יודע. אפילו מאבן. אוקיי. נו, ילדים גונבים לי כל הזמן, אני לא יכול. יש עליי 10. יש עליי גם פחם. אני צריך 8. לא צריך, לא צריך, אריאל. הנה, לא מש... תודה. טוב שכבר מישהו שם פה. שכחתי, כבר יש לי. הרי הרגתי שם מלא ילדים. שאלה, שכחתי, יכולים לגנוב? לא. יופי. כמו שאתם רואים עכשיו בסיבוב התחיל, רשום נקסוס כן בי דמג' שזה אפשר כבר להוריד לו חיים. כן. וגם החלק הכי קשה זה שבסוף יכולים להיות דיימונדרים עם פול דיימונד, וזה מאוד קשה להשיג אותם. טוב. איך מתקדם התנורים והכל? סבבה, עכשיו אני צריך רק עוד אחד. טוב, אני רק מנמיך לי קצת את הווליום. בגלל שמישהו הורג לנו את הנקסוס, what the fuck, עולם. רק עכשיו הלכו להגן כמה... כמו שאתם רואים בצד יש לנו 53 חיים לנקסוס. אנחנו מנסים להבין מאיפה הוא תוקף, אבל... הנה, מצאנו אותו. הרגו אותו. עכשיו אנחנו צריכים לחסום פה את הפתחים בשביל שיהיה יותר קל. למה כולם חוסמים אותנו? מה קרה פה? אני רואה אותם נראה
אוקיי. נבדוק מה מצב התנורים. ואריה, שכחתי לתת לך אוכל, יש לי מלא. כן, בדיוק עכשיו אני צריך. אז אני בא רגע לתנורים. תזרוק עליי. עליי. לקחת? כן, הנה. עכשיו בוא. טוב. אני זורק לך במקום הזה. עדיף לזרוק לך במקום הזה. ואני רוצה להגיד לצופים שלנו שמאוד חשוב לנו כרגע לתת לייק וסאב לערוץ, כי אנחנו ערוץ מתחיל, אז תתחשב. נכון. וזהו, אפשר להגיע כבר למרכז. יפ. כשהאדומים באים אנחנו עפים מהמקום. כמו זה, אנחנו לא כאלה חזקים. אפשר להניח, אבל... וואי, יש קצת לאגים בשרת, מרוב העומס. סליחה. השגתי יהלום אחד, השגתי יהלום שני. 3. חכה רגע, אני אגיד לך אם הם באים האדומים. אני שם לב על היהלומים. אחד מהם בא. אבל זה אחד, אנחנו יותר. הוא מת. נראה לי זה היה סחדט. לא. נראה לי שיש פה, כן, נראה לי שיש פה מישהו למטה, האדומים, אני רואה את השם שלו. כן, אפשר לראות. גיא, תשים לב על היהלומים. לא משנה. תברח. שמתי לב. יותר מדי. נו, לפחות השגתי 3 יהלומים. אני השגתי עוד אחד, אז זה כבר 4. ואנחנו יכולים להכין חרבות מיהלום. כן, שתינו. אתה צריך מקלות, במקרה יש לי 6. אוקיי. סבבה, עכשיו אני יכול להכין. עוד פעם, לפחות יש לי הפעם חרב יהלום. לא הרגו אותם כבר, לא משנה. אוקיי, בוא. איפה? מאחורה. קח מהר. יותר. ביי ביי, חרב ביירון מאפנה. היי. חרב דיימונד. יש פה חצי דיימונד כבר. וילד מתקיף לנו עכשיו את הנקסוס, ראיתי אותו נכנס בו מהר. הדבר הטוב לא משם. הרגו אותו, לא משנה. אוקיי. בוא למרכז. לא, אם כבר אני אסדר לי את האינבנטורי שיהיה לי יותר קל. שלי כבר, אוי, אימא'לה, תצילו. איפה אתה? נפלתי בבור הזה. איזה בור? טוב, אני עולה עוד פעם. הנה אתה. בוא. יופי. תשים לב לא ליפול לתוך חורים. האדומים הולכים אלינו. אל תדאג, יש שם מספיק כוחות. כן, שמתי לב. יש לי כבר עוד יהלום. הילד הבא, אוי לא. ילד, לא משנה. כן, משנה. מיליון ילדים. תברח. זה לא ביליון ילדים, אל תדאג. זה 3, אתה פשוט לא רואה. אני יודע שזה 3, אל תדאג. מה? מתקיפים לנו. 2 מתקיפים לנו. אני הולך לשם. חייבים ללכת. לא טוב. 25 חיים. 22. לא טוב, בכלל לא טוב.
הם לא, הם פה מתחת ללאבה, אני מכיר את הקטע הזה. הנה, רואה? חיסלו את הזבלות האלה. טוב, אחד מאיתנו צריך להישאר פה. אז אני אשאר. חכה רגע. אני כבר אחזור אליך. טוב. אז בינתיים גיא הלך, הוא יחזור אלינו. בינתיים הוא יכול לזוז, אבל הוא צריך. אם אתם שמים לב שאני לא מדבר, זה בגלל שאין לי מה לומר בכלל. אוקיי. צריך לחסות פה את המקום שאם מישהו יבוא. הנה הוא מתקשר. הלו. חיסלנו את הילד הזה? כן, היו 2 עלינו. פו, בקושי שמתי לב אליהם. אנחנו צריכים להגן על הנקסוס, לפחות עד שיהיה לו... אני מרענן לי חיים. מה? אני מרענן לי חיים. כי הם תקפו אותי המון פעמים. מי עשה לך? 2, כשאתה עלית לפה למעלה, אני תקפתי אותם. אבל אחד ירד והרגתי אותו. כן, זה שמתי לב. אריאל, אני צריך להתרוקן, אבל אני פשוט זורק את זה. אבל זה משהו טוב, אז אני צריך שתשמור על זה, אז אתה. מישהו כבר נקח. שיקח את זה, מה זה משנה? למנה אנחנו צריכים את זה. לא משנה, הוא הביא לי את זה. זהו, הגנה טובה. אז בשביל מה הגנה טובה? אחרי זה אם הם יתקפו מלמטה, איך אנחנו נרד? אל תדאג, אפשר לעשות ככה, סתם ככה בשביל לבדוק, ואז זהו. פשוט ככה עשיתי, שיהיה הגנה ככה. יש לי פה גם חצי בלוק. הנה. זה לא עזר לך, לא משנה, עכשיו זה כן. גיא, בוא נעלה למעלה, נבדוק אם מישהו בא. הם לא באים מלמעלה, הם באים מלמטה. לא, בוא מלמעלה, אל תדאג, אני יודע מה אני עושה. אחד בא, שמתי לב, 2 באו. שמתי לב. די! מודפקה. קיבלתי את כל הדברים שלו. זה כחול, אז זה טוב. דיימונדיר גם. בנון ב', סליחה להקלל. עכשיו הבנתי מאיפה הם באים. מאיפה? תסתכל, תיכנס לתוך. חכה, הלכתי לאמצע, אני טיפה מביא להם דברים. לא, אבל תסתכל, שמתי לב לאן הם באים. נו, מאיפה הם באים? הם באים מהצד שלהם. ככה, הם חפרו מערה אחת ענקית עד אלינו, והם פשוט עשו ככה כל הזמן. יש לי כבר 4 דיימונד. אוי לא, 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 ילדה לך הרוב אותי, לא, מת! לא טוב. לא, לפחות יש לך את החרב אלגון שנתתי לך. כן, אני בא לאמצע. לא, אני כבר למטה ומישהו בא. לא משנה, מישהו נתן לי.
יש לי 6 יהלומים, 7 יהלומים. אוקיי, אני חוזר. אני אעשה לנו 2 מגפיים אם כבר. לא, 2 מקושים יהלום. היו לנו זמנים יותר טובים, כבר המון זמן לא שיחקנו בברידג'. אני זוכר שפעם היינו מה זה טובים. אני יודע, אני גם זוכר את זה. וואו, כמה דמג'. יופי, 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 יופי. קדימה, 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 לא לוותר. וואו, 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 כמה דמג' דפקנו להם. גיא, מה? הנה אתה, בוא. אני נותן לך את זה. למה מקוש? שתוכל לחצוב יותר מהר את היהלומים. טוב. טוב, אתה צריך להגן, אריאל. כן. אין לנו הגנה, הילד היחיד הוא עם חרב אבן. אוי, לא, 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 לא. גיא, אתה שמת לב שעכשיו אפשר לבנות יותר קרוב לנקסוס? מה זאת אומרת? אני זוכר שפעם קודמת היה אפשר 2-3 בלוקים? נו. עכשיו אפשר יותר. אני עוד רגע מת. איך? ילד תקף אותי מאחורה. אני תמיד שם לב מאחורה מצדדים כשאני חוצב יהלום. מתקיפים אותנו. שמתי, לא משנה, הרגו אותו. לא, אבל אני חטפתי. CTF5 לא ראיתי. ובטעות התקפתי אותו עם החרב איירון במקום עם המקום שנתת לי. אני יודע שחרב איירון יותר טוב ממקוש. לא, זה לא טוב. אומייגאד. וואו. שיעשה עוד. לא, התקפתי אותו עם החרב איירון. והחרב איירון הזאת כמעט גמורה. אוקיי. כבר אספתי 4 יהלומים, שווה לחזור. 3 יהלומים קיבלתי. כן, הטמבל הזה זרק. כמה יהלומים יש לך? 5 6 7 5. אני חושב שזה זמן טוב לחזור. כן, אני חושב ככה. לא משנה, חכה עוד קצת. יהלום, בבקשה תצא החוצה. יהלום, תצא החוצה. יהלום. תגיד, כמה זמן כבר הסרטון? אני לא יכול לדעת עד מתי שאני אעצור. טוב, אז אתה רוצה שנלך כבר לגמור עם זה? עדיף שנגמור עד מתי שיגמר כל הסיבוב. לא, כן, כאילו, התכוונתי שנגמור לא את הסרטון, שנגמור אותם. אוקיי. טוב, 11. כמה ימים יש לך כבר? 11, ואני רואה אם הקבוצות שלנו באים, הם מגנים עלינו. אוקיי, אני כבר מכין לי ארמור. אוקיי. תכין לך קסדה לבינתיים. למה קסדה? כי אין לי מספיק יהלומים. יש לי 15. אתה יכול לתת לי? יודע מה? קודם כל תמשיך לחשוף שם. לא, אבל כבר האדומים באים, אז אני ברחתי. בגלל זה. טוב. למה פה יש לי משלי אפילו? תשים את זה שם למעלה, בצד. מה, אין לך? לא, אין לי. אוקיי.
מה אתה צריך? תן לי את כל הימים שלך. יש לנו 21, אוקיי. לחלק. מכנסיים. ואני יכול להכין רק קסדה אחת. אני יכול להכין או נעליים אחד או קסדה אחת. אז כבר שתינו יש מכנסיים. כן. אז תכין לי חרב, כי אין לי חרב. אוקיי. ואז יישאר 5. אז אפשר להכין או קסדה או נעליים. פשוט תשמור את זה אחר כך. אוקיי. כך. אבל איפה? לא משנה, נזכרתי איפה מחשבים. בשביל מה אנחנו צריכים לחשב? בשביל מה? בשביל להיות טובים יותר. אוי לא, נשמור את הנקסוס. איפה הוא? אני אקרא אותו. או שתבדוק שהוא, מעלה בתבדוק, או ממשהו אחר. לא באמת, כזה צפוי. מה? נו, שהילדים יזוזו כבר, תנו להרוג אותו. מה? אומייגאד כמן! הם עומדים להרוג אותי. אוקיי, בוא. אחרי זה נשמור על הנקסוס, מתי שאנחנו נהיה פול יהלום. הם תקעו פה. איך? אני הצלחתי אפילו לצאת. לא משנה. בוא. אני אתן לך 3... לא, אם כבר עדיף שנחצוב ביחד. טוב, סבבה. אני כבר בלפיס. כך. אוקיי, תודה. עכשיו אני מחלק כך. רק ילד וקיבלתי את הדברים שלו, מה אני אעשה? אוקיי. אני זוכר איפה שולחן כישופים. לא, אני עשיתי חצי ואז נוכל לחשב ביחד. אני זוכר שאם אתה יורד פה זה אמור להיות. לא משנה. אבל איפה זה? כישופים? הנה הוא, איפה שאתה. אני יודע. מה לחשב? חכה, אני אחשב לי קודם כל את המכנסיים. כי לא יצא לי משהו טוב, אז עדיף. זה טוב. יצא לי הגנה אחת וכוחניות אחד על החרב, זה באסה. אבל אין לי דרגות, זה הבאסה. אז תן לי לחשב לך. קח ארץ. ותשים את המכנסיים. מה? תשים את המכנסיים. הן מחושפות? לא. אז תן לי. כי אתה פשוט חשפת יותר ממני. יצא לך בדיוק כמו שיצא לי. ברור, כי אתה כישפת איזה... חכה, מקוש. יעילות אחד זה טוב. נו. חכה, אני צריך רמה יותר נמוכה. אפשר לשים פה בלוקים? לא, באסה. אז צריך... הבלי זה היה מביא. לא, תביא לי את המקוש. לא, חכה, תן, קח. עלה. איפה? עלה. סליחה. כך, אוקיי. אני פשוט חולה. שמתי לב שאתה חולה. חכה, אני צריך לאכול. איזה באסה שיש לבן. חכה, יש עליי לבן. כן, עליי. יפה. זה היה קל.
מאוד. באמת, ללכת. אוי, נו באמת. היינו צריכים להישאר. נכון. יאללה, לזרוק. טוב, זה הכל היום. ביי יוטיוב. זה היה פרק אחד בדבריץ'. תעשו לייק, סובסקרייב, תרשמו לערוץ. וגם קומנט. טוב, אז ביי יוטיוב. ביי יוטיוב.